טוב, חברים, נתקעתי בלי פרשן ביטחוני לאייטם של התחממות בדרום הערב. יש לכם רעיונות? בגדול אתה יודע, הייתי בפורום מטכ"ל, 20 שנה בצבא, סיימתי תואר במדעי התחממות דרום. מה, אנחנו בחיים שכאלה? אם אין לך רעיונות, פשוט סתמי. מה איתך, אורן? שמע, אני לא חושב שיש משהו יותר מתאים ממנה. אתה יודע שהיא הייתה בצפיתת סלבאי, הסתערה עם מחבלים, נכנסה לתוך סמטת פיגוריה, עשתה שם פיצוצי אש למעלה, לחוליה. אני רואה שאתה חזק בעניינים, אורן. תעלה על חליפה, עוד 5 דקות מתחילים. באייטם הזה, האדונים אופנהיימר וריקלין מתבקשים לסתום את הפה בתחילתו, גם אני. אתר ליסטה מציע מאגר פרשניות בכל תחום. האתר הוקם בטענה שאין מספיק ביטוי לכל אנשי בכלי התקשורת. והם מביאים באמת, אולי גאולה לעולם, מביאים מומחיות. כן, אני לא... מומחית. אין לי עצבים לדבר הזה. אני אגיד לך איפה הבעיה האמיתית. אני לא חושבת שפוליטיקה של זהויות זה מה שקובע. אני חושבת שזה שמאל וימין. זה מה שקובע, ואני אסביר לך גם למה. כי כשאני ישבתי בפאנל הפרשנים בערוץ 10, עיתון הארץ, אישה, בחורה, פמיניסטית, כתבה שם שחור על גבי לבן. מי זאת, מה היא מבינה בענייני ביטחון מול כל הגברים שיושבים בפאנל? על זה זה נופל ועל זה זה קם. נשים טובות שיכולות להביע את דעתן כשהן ראותות וכשיש להן דעה, משתחלות קדימה, לא צריך את הדברים המלאכותיים האלה. לא, אבל עדיין, באמת בענייני ביטחון, תמיד יבחרו ללכת ל... אישה פמיניסטית כתבה לי, גברת, חצאית, סתמי, כשהגבר פה מצדיע. זה היה הסרטט. הפמיניזם, כמו שהוא מוגדר, זה קשקוש. אנחנו לא מאמינים לו. זה לא קשקוש, זה ארגון שמאלני. הפמיניזם כפי שהוא מוגדר הוא קשקוש, כי בהגדרה פמיניזם זה לא רק מה שאנחנו רואים היום בשמאל הקיצוני, פמיניזם זה משהו אחר, פמיניזם גם שנשים במטבח זה גם פמיניזם לדעתי ברמה מסוימת. עכשיו, בבחינה הזאת אני רוצה להגיד, אנחנו לא נמצאים במקום של פעם, זאת אומרת פעם באמת נשים היו מודרות הרבה יותר, היום הן מודרות פחות, אוקיי, אבל עדיין טיפה יש הדרה. רגע, משפט אחרון. אבל אני חושבת שגם לא צריך לקחת את זה לקיצוניות. אני כן חושבת שבסוף יש פה תפיסת עולם ואג'נדה, ואני מסכימה עם זה בעניין הזה. הרבה פעמים זה מה שקובע. בתפקידי בשלום עכשיו ארגנתי הרבה כנסים, ואני אומר לכם שכמות הטלפונים מגברים שדורשים ומאיימים שאם לא ייתנו להם לדבר, הם שורפים את המועדון, הייתה פי כמה וכמה מכמות הטלפונים מנשים. איפה? וכן, וככה, כי גברים באופן כללי, המוטיבציה שלהם לדחוף את עצמם היא יותר גבוהה.